האם יש הסבר מדוע משפטו של נתניהו נפטר בדיוק באירוע של פרשת משפטים? למה אני שואל את השאלה הזאת? כי אם אני מסתכל, אני רואה השגחה פרטית סדרה של דברים שקשורה הכל לפרשת משפטים. אנחנו יודעים שמשפטי התורה הם ניגוד מוחלט למשפטי העולם. כתוב, חוקה ומשפטיו לישראל לסכן לכל גוי, ומשפטים בעל ידעום, הללויה. אנחנו מחונכים מיד ברגע שאדם יודע לקרוא, לומדים את החומש. הילד כבר לומד משפטים, לא בפקולטה על משפטים, ולא רק אלה שרוצים להיות עורכי דינים או משפטנים, אלא כל יהודי ויהודי חייב לדעת את הדברים האלה. זה חלק מהחיים שלו, לחיות את המשפט שהקדוש ברוך הוא רוצה. והנה, יש לנו באבנתן הרבים, יש לנו כאן מערכת משפט של עולם הכללי. בטבעה יש בה הרבה חסרונות, כמו שמקובל באנגליה, שהרבה לא יהודים הולכים לשפט דווקא בדין של יהודים. קצת נראה מוזר, אבל ככה עובדה לא פשוטה. אנחנו יודעים את זה במקומות שיש ערבים שבאים לרב יותר מה של הקאדי, כי הוא לא מקבל שוחד, אפשר להשפיע עליו. קראנו את מה שכתוב באינדיפנדנט, ועוד יותר, דייני בית הדין שם, בלונדון, לא מופתעים כאשר הם מתבקשים לדון ולשמש כבוררים בתביעות כספיות שונות, בפירוק שותפויות, סכסוכים מסחריים שלא יהודים. הללו מעדיפים את בית הדין הרבני על פני הערכאות הרשמיות של מערכת המשפט הבריטית, וטוענים, מערכת המשפט שלנו היא בנויה גם על הבריטים וגם על הטורקים. הם אומרים כי זה הדרך היעילה והנכונה ביותר לפתור בעיות משפטיות. לדבריהם, ההליכים המשפטיים והדין אינם מלווים בעינוי הדין וסחבת המאפיינים את בתי המשפט הבריטים. כאמור, מדובר בתופעה שמעוררת עניינות תקשורתית מרובה בלונדון. אינדיפנדנט וגם הטיימס. עיתונים הנכבדים בבריטניה דיווחו על כך בהשתאות וציינו כי בדין מטפל במאות פניות של לא יהודים המשחרים לפתחו. אז לכן פרשת משפטים בא לומר לנו, משפטי השם אלה אמת צדקו ידעו. אנחנו צריכים לחזור להביא את העניין הזה של המשפט היהודי, להחליף את המשפטים של הגויים. הנה כדאי שנשים לב, יש סדרה ארוכה של דברים, אנחנו רואים שבית המשפט הכללי רוצה להשתלט גם על המדינה, על המערכת הכנסת וכדומה, כל מיני דברים, הוא מתערב בכל דבר. הוא קיצץ את הסמכויות של בתי דין ורבנים. הנה, תמיד בפרשת משפטים יש משהו נגדו, של המערכת המשפט הכללי. אחד, אולמרט, נכון שהם תופרים תיקים לכל אחד שנגדם. הצליחו להפיל את רמון, הצליחו להפיל את יעקב נאמן, לעשות לו תיק, עד שהתברר חפותו כבר היה שר משפטים אחר. והנה קרה דבר מעניין מאוד. פרשת משפטים מינה אולמרט את דניאל פרידמן, מי שמשפטן ידוע, שיהיה לעומתי למערכת המשפט הכללית. דניאל, שימו לב למילים. שמה פרטית דניאל, דנקל, כאילו, צריך להזכיר, בא להזכיר לנו, הדינים של אלוקים צריכים להיות. וכמעט שדניאל זה בדיוק בגץ, כנגד הבגץ. זה 95, זה 95. שמה מלא פרידמן, דניאל פרידמן זה משפטים. קדוש ברוך כאילו העמיד אותו, זה היה התחלה של הצלחה מינימלית לרגע, כיוון שהם הצליחו להפיל את אולמרט יחד איתו את השר המשפטים שלו. אבל כדאי שתשימו לב, הגימטריה של דניאל פרידמן זה משפטים, בפרשת משפטים, היה לעומתי, פעם ראשונה שהעמידו מישהו לעומתי של נגד המשפט הכללי. פעם שנייה, עוד פעם, הדר, לא הדר, אלא פרשת משפטים. הילד שקד, שגימטריה ששמה זה משנה השופטים, הצליחה לעשות שינוי קטן, להכניס שופט נורמלי, לא מהאג'נדה שלהם, שחבר מביא חבר, ודווקא
הם לא נתנו לרות גביזון להיכנס לבית המשפט, למה היא לא משלהם. כמו שאמר, אחרי שנגדה את ידו של מי שנותן יד בנחלת אבותיו שלה, זה כאילו, מי שזוכר את הביטויות של חשין, לא מתאימות לאדם מן היישוב, נגדה את ידו, מי שפגיע בנחלת בית המשפט שלו. ועוד מיני דברים כאלה, ש... אז זה דבר שני, אז גם כן החזירו קצת מן הסמכויות שנלקחו מבית הדין והרבנים, הכל היה בפרשת משפטים. בזמן הילד שקד שהיא הייתה שרת המשפטים. הנה עכשיו, המשפטו של נתניהו, כנראה הם אולי לא הבינו כשתפסו מדי גבוה. הם הורידו את אולמרט, הורידו את שרי המשפטים שקבעו את, את מן, חשבו שגם את נתניהו יצליחו לגובב אותו. אולי זה משמיים שהקדוש ברוך הוא זיבר שיתקיפו גם את נתניהו. שם הם יודעים לענות מונה פעמים. כדאי שתשימו לב מה שהיה בניש, היא תקפה את יושב ראש הכנסת שביקש לדחות את הראיות, את העדויות נגד בראש המשפט. מה אתה מתערב בענייני המשפט? וכשהם התערבו נגד כל חוקי הכנסת, זה היה בקשר להחליט מי יושב ראש הכנסת אחרי הבחירות, אז אדלשטיין התפטר בגלל שהם חייבו אותו לכנס את המליאה, והוא לא רצה, כי חוק הכנסת אומר שהוא היחידי שקובע את זה, והם התערבו בזה, לא אכפת לי. ואז הוא התפטר מלהיות יושב ראש הכנסת כדי שלא יהיה מחויב לעשות, ובצד שני לא רוצה לעשות נגד בית המשפט. אבל אחר כך יש תגובות של חברי כנסת ושרים נגד בית המשפט, פעם ראשונה שמעיזים לדבר פה מלא על הריקבון ועל השחיתות שיש שם. שי ניצן שגם כן השתמש בדברים אחרי שכבר עזב את העבודה, היה כל מיני סיפורים שיש בהם הרבה הרבה מרים על הסדרים אמיתיים של בתי המשפט הכלליים. זה הכל ברנז'ה אחת שיד רוחצת, יד שמה. אנחנו היינו במשפט שרתבו את נשיאת בית המשפט ונתנה. היה עורך דין שעשה משפט ייצוגי וזכה בזה. לקחו את כל התפקיד והביאו את זה לבעלה של אחת השופטות שמה. שהוא יזכה ברווחים שבא לדבר. יש שם הרבה דברים שנפטוניזם, מה שנקרא, דואגים אחד למשפחה שלהם. הכל מותר, בסיים הכל מותר. רק זה מזכיר מה שחז"ל מספרים, שפעם היה שופט גוי. שהיה צריך להניש כל מיני דברים, גנבים, נועפים וכל מיני דברים. הוא אומר, אני לא בשקט ליסוד, אני בלילה עשיתי את כל העבירות שאני מחר צריך לשפוט ולהניש אותם. להם מותר הכל, ורק הם בשם הצדק ויושר. לכן בפרשת משפטים קורה כל הדברים שנגד בית המשפט הכללי. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנשים לב, שנחזיר בעזרת השם את משפט היד התורה למקומו. זה המשפט האמיתי, ונזכור. אפילו גויים נהנים מהבדין היהודי. כל שכן שאנחנו צריכים לחזור הביתה אל הקדוש ברוך הוא, אל התורה. לכן מיד אחרי קבלת התורה באה, אל המשפטים שתשים לפניהם, תזכרו. משפט היהודי זה כל כך חשוב, שזה מהדברים הראשונים שהקדוש ברוך הוא מחנך אותנו על פיו. ולכן תמיד פרשת משפטים יש כאילו דברים שאומרים לנו, שימו לב. איך צריך לשנות את המשפט הכללי, להחזיר אותו הביתה אל המשפט היהודי.